מקרה שני במים, בנות גיל 15, ואנחנו בטקס הענקת המדליות לבנות גיל 14. יכולות להיכנס. המקום השלישי, מדליית הארד אוריאן גבלן, מהפועל עירוני הוד השרון, 2:35:16. דנה, שחרור בבקשה. המקום השני, מדליית הכסף, שני פרידמן, מהפועל עומר, 2:34:05. והמנצחת אלופת גיל 14, רז הראל, מהפועל מועדון צפייה קריית אתא, 2:26:73. ואם עצמון מעניק את המדליות. הנה כבר נמצא קלה ראשונה, חבר'ה, להגיע בזמן ונמצא הענקת המדליות. תגיעו בזמן. במים שימו לב לקרב הם מסלולים 4 ו-5, נטע אלגון לב ב-4, דיאנה זלומינה מקזחסטן ב-5. קדימה עברימים! אין עדיין צמודות, ממש כתף בכתף, מסלולים 4 ו-5, נטע ודיאנה. עוד עברית! 3-4 עוד עברית! 3-4 עוד ראשון, 3-4 עוד ראשון! עברי, זה שלך! עד הנגיעה. נטע אלגון לב לפי הניתוח. 2:21:34. אני אעשה טוב.